informativi. Informativi, informatia, meda, formativi, עיצוב החשיבה. בתורה השם לא נתן לכם לב לדעת, חז"ל, רש"י, מכאן שאין אדם עומד על דעת רבו אלא אחרי 40 שנה. כמובן הרב סיודה זה לא היה 40 שנה, ובעוד בהיותו צעיר, הרב קוק כותב באיגרת אחת, במקום שתשאלו אותי, אתם יכולים לשאול אותו. הוא כמעט היחיד שיורד לסוף מחשבתי. אז הוא היה, לא זוכר, בן 16 או משהו. אשרי מי, אמר הנזיר, אשרי מי שיש לו בן שכל עולמו זה אביו. כמו רבי אברהם בן הרמב״ם, תלמיד מוחלט של הרמב״ם. גם יצחק אבינו, תלמיד מוחלט של אברהם אבינו. אבל הוא הוסיף. אם הוא הוסיף, זה לא דברים של אברהם אבינו, לא. הוא הוסיף על פי דברי אברהם אבינו. אלה תולדות אברהם, אלה תולדות יצחק. אברהם הוליד את יצחק. אומרים חז"ל, ככה צריך לקרוא. אלה תולדות יצחק, אברהם. יצחק נקרא אברהם, אברהם יצחק, נקרא יצחק. יצחק נקרא יעקב, יעקב נקרא יצחק. אומרים חז"ל, מילתא עמיקתא, רוח האבות בבנים. רוח אברהם אבינו זורמת ביצחק, והיא מוציאה פירות שלא היו קודם. כמו שהעץ מוציא פירות שלא היו בעץ, אבל הם כן בעץ. הרב קוק אמר לרב סעודה, אנא לכתוב חידושים שלך בסוף המחברות שלי. לומר, מה שאתה כותב ומה שאני כותב, אותו דבר. אור לנתיבתי, עמוד כ"א. אני רושם דברים, לשם זה הריני לוקח לי פנקס זה הנשאר מעיזבון ירושתו, שהיה מוכן לכתיבת דברי קודשו, מחברת שלו. ובעוונותינו הרבים לא זכינו להימלאו, וכמה פעמים אמר לי לרשום דבריי בדפים שנשארו חלקים בפנקסאות כתיבותיו, ולהעתיק מכתבי איגרותיי בתוך פנקסי העתקות איגרותיו הקדושות, ולא אעשתי לעשות כן בקביעות. ואתה אקווה לעשות. ולפני הרבה שנים, במאמרו של רשב"י, ראיתי בני עלייה, אני ובני מהם. אמר רבי שמעון בר יוחאי, ראיתי בני עלייה ומועטים, אין הרבה. סוכה מ"ה עמוד ב', יש פה סוכה מ"ה עמוד ב'. על מי הוא אומר את זה? על התנאים. תנאים, בני עלייה מועטים. לעומת רבי שמעון בר יוחאי. רבי שמעון בר יוחאי זה לא כל אחד. ראיתי בני עלייה ומועטים.
אמר רשב"י, יכול אני לפתור את כל העולם כולו מן הדין, מיום שנבראתי עד עתה. אני מכפר על כל העולם כולו. ואלמלא, אם אליעזר בני אימי, מיום שנברא העולם ועד עכשיו. ואלמלא יותם בן עוזיהו עמנו, מיום שנברא העולם עד סופו. כלומר, הוא ובנו יכולים לפתור את העולם ממידת הדין, לכפר עליו, לתקן אותו, מיום שנברא העולם עד עכשיו. ואמר רשב"י, ראיתי בני אליה והן מועטים, אם אלף הן, אני ובני מהן, אם מאה הם, אני ובני מהן, אם שניים הם, אני ובני. קושיה, זה לא גאווה. בירור במוסר אביך. יש גאווה במעשה, יש גאווה בדיבור. גאווה בדיבור זה גאווה? כן. מה אם יש גאווה בדיבור, בלי גאווה במחשבה? הוא לא חושב, הוא אומר. הוא מוכיח שכן, עד שקמתי דבורה. אז איך רשב"י ואחרים אמרו דברים כאלה? ולעלייה אין הרבה. אם יש שניים זה אני ובני. אני יכול לפתור עם בני כל העולם עד היום. עשה דוחה לא תעשה. העשה לדעת מי זה רשב"י, דוחה את הלא תעשה של גאווה. אתה צריך לדעת מי זה רשב"י. אחרת לא תלמד, לא תבין, לא תכיר. ולכן אמר הרב קוק לרב ציודה, אני ובני. כלומר, שנינו יכולים, חייבים, לתקן כל העולם. אני לא יודע אם יום שנברא או לא. אמר לפני הרבה שנים, הואיל ועוד חסדו לא דדני, ראיתי בני עלייה, אני ובני הן. ואחר כך במאמר חז"ל, כיוון שהגיע בנו של אדם לכתפו, הרי ואחיו. כי כתוב שיעקב אבינו עשה סעודה לאחיו. אבל אין לו אחים, רק אחד. וזה גם לא אח בדיוק לעשות סעודה, אלא זה בניו. כאשר בניו של אדם מגיעים לכתפו, קורא לו אחיו. ובדבר המדרש רבה, שלא לעשות עצמו תפילה. אתה לא תפיל. אם כן, הוא תמיד תלמיד נאמן של הרב, אבל אמרנו, תלמיד הוא אומר דברים שרבו היה אומר שהוא לא אמר, כי לא היו אותם הנתונים. אז הוא מחדש. ודאי שהוא מחדש. אחרת זה טייפ. זה מחברת. אבל הוא מחדש מה שרבו היה אומר. חידוש ראשון. הרב קוק, איגרת שיננחה המפורסמת, כותב לרב חרל"פ, אני חייב לכתוב איגרת, ענווה, כן, ספר, שתסביר שתשובה זה ברכה, שתשובה זה עוז, שתשובה זה גבורה, שתשובה זה עושר. ויחד עם זה, זה לא ממעט כי מלוא נימה מיראת השם. אדרבה, עוד יותר יראת השם. ואני לא יודע איך לכתוב. אני לא יודע איפה הגבול. כי אני מפחד שמה שאני אומר, זה יוריד יראת שמיים.
אני לא יודע איפה הגבול של המחסה עתיק. מסכת פסחים, קופיות חטא. שכרה ותנונה, השלל. לא ייעצר ולא יחסן, כי אם יהיה, הם יושבים לפני השם ולמחסה עתיק. יושבים לפני השם, הם מבינים, מה זה מחסה עתיק? המחסה דברים שחיסה עתיק יומי. יש דברים שהשם חיסה, סודות, והאדם הזה יודע את הסודות והוא לא מגלה, כי זה יזיק, יביא חורבן. ויש אומרים, זה המגלה דברים שחיסה עתיק יומי. הקדוש ברוך הוא חיסה עתיק יומין, והוא יודע. עתיק יומין חיסה דברים, הוא יודע. הוא מגלה. אומרת הגמרא, מה זה לא מגלה? סתרי תורה. מה זה מגלה? טמאי תורה. רשב"ם, שם, על בבא בתרא, יש רשב"ם. אין מחלוקת. כולם יודעים. סתרי תורה, אסור לגלות. טמאי תורה, מצווה לגלות. זה מחלוקת דורשין, אומר הרשב"ם. על מה מדבר הפסוק? אם כן, הכל ברור. סתרי תורה לא מגלים, טמאי תורה מגלים. רק נשאר דבר קטן לדעת. מה הם סתרי תורה ומה הם טמאי תורה? אמר הרב קוק, אני לא יודע. אני מתקשה. אני מפחד. אחרי אולי 10 שנים, יתרו לכתוב אורות התשובה. רק צריך לדעת שהרב קוק לא היה לו קושי בכתיבה. העת שלו היה רץ, רץ, רץ במהירות עצומה. היה לא יכול לעצור את העת שלו. היה מגיע לדף, למטה, היה מצופף הכל למטה בפינה. ולפעמים היה עובר על השולחן. לא היה לו זמן לסובב את הדף. הנזיר היה קורא, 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 משחזר מה שהוא כתב על השולחן. שאלו אותו מה הרב יודע, הוא אמר, הוא רב, אומר לי. הוא אמר לי. אבל פה אין לו בעיה של רוח הקודש. הוא כתב טונות של דברים על התשובה. מפוזרים בכל הספרים. אפילו אומר בהתחלה תורת התשובה, התשובה זה הדבר הכי מטריד אותי, הכי מעניין אותי, הכי חשוב לי בחיים שלי. אבל מה לפרסם, מה לא? היא התחילה לכתוב על התשובה, הקדמה, א', ב', ג', נתקע. נתקע. בא הרב ציודה, ידע כל המקומות שהרב ז"ל כתב על תשובה, לקח חלק, ערך ספר התשובה, הביא. זה מה שרציתי. זה מה שרציתי. ובאחד מהקדמות תורת התשובה, שכתב הרב נריה, הוא אומר שהרב קוק היה לומד תורת התשובה. מה זה לומד תורת התשובה? אבל זה הוא כתב. אבל זה לא הוא ערך. הרב קוק, רוח הקודש, הרב קרול של כפר חסידים אמר, אחרי שיש פירוש הרב קוק על עולת ראייה קורבנות, הוא לא יכול להסתיר שיש לו רוח הקודש. איך הוא יודע מה יש בבית המקדש? איך הוא יודע מה קורה נפשית, רוחנית, לאנשים בבית המקדש? הוא שם. והרב ציודה, רוח הקודש של עריכה. כמו עריף. רוח הקודש של עריכה. כמו הרמב״ם, רוח הקודש של עריכה. זה רוח הקודש, שבנוי על רוח הקודש הקודם. כי אם אין כתיבה, אין עריכה. אבל העריכה היא איך שהכותב היה רוצה לערוך. אבל למה הוא לא ערך? לא הגיע הזמן, לא יודע מה. הרב קוק. זה מה שרציתי. דוגמה של רוח הקודש של כתיבה ושל עריכה. ריבונו של עולם כתב
בניין הארץ, שיבת ציון, וכולו. זה הוא כתב. הוא כתב דרך עפרונות, נאמנים, יהודים, שפעלו ועשו, אבל זה הוא כתב. זה כתיבה. אבל שיבת ציון, בניין הארץ, התלהבות על ארץ ישראל, מסירות נפש על הארץ, זה רק כתיבה. מה יצא מזה? עריכה, מדינת ישראל. מדינת ישראל היא העריכה של התשוקה, של שיבת ציון ובניין הארץ. זה העריכה. הרב קוק הוא שליח אלוקי מיוחד להזריק נשמה בתחייה הלאומית. זה באגרות. והרב צעודה הוא שליח אלוקי להזריק נשמה בעריכה של התחייה הלאומית, שזה מדינת ישראל. ולכן, שניהם, אני ובני, חייבים לדעת. פעם מישהו אמר משהו, אמר רב סיודה, מה הוא חושב את עצמו? מדריך הדור. אני מדריך הדור. וזה לא אומר שהוא לא יענב, כמו שסיפר קודם הרב ביגון. פעם חיכה ברחוב הרב קוק למטה בפינה. עבר. תייר אמריקאי, אמר, איפה הרחוב הזה? אמר שם, מה, איך קוראים לך? צבי. ומה אתה עושה בחיים? לומד קצת פה. הוא אמר, תמיד הגדיר את עצמו, אני התלמיד הכי מבוגר בישיבה. קיצור. לא צריך ללמד אותו מה זה ענבה. אבל צריך לדעת מי מדריך הדור ומי לא מדריך הדור. הדור, כותב הרב סיודה, הרב קוק, מורה הדור והדורות. לא רק הדור שהוא היה חי, אלא עוד הרבה הרבה דורות. כמה? לא יודע כמה. דורות של כינון. תחיית האומה וארצה, כינון המדינה. הרב קוק, הוא כתב מסילת ישרים של התחייה הלאומית. הרב צעודה, הוא כתב מסילת ישרים של המדינה. כמובן, זה לא מסודר כמו מסילת ישרים. כי מדינה זה הרבה יותר מסובך מאדם פרטי. אבל בישראל הוא לכתוב. כל מה שכתב הרב צעודה, בצורה של מסילת ישרים, של המדינה. אמרתי כמה פעמים לעשות את זה, ולא עשו. אמרתי לעצמי, ולא עשיתי. אחד התחיל, אני לא הולך. טוב, נעשה, אני נהדר. כמובן, כדי להיות מסילת ישרים של המדינה, צריך להיות מסילת ישרים של עצמו קודם. הוא מעשה בתלמיד ישיבה. היו נוסעים כל שבוע לשיעורים של הרב צעודה. אחד אמר לרבו, לראש הישיבה, אני לא נוסע. למה? ביטול תורה, כי חיכו ביד הדלת. הרב צעודה דיבר עם מישהו, לא אכפת לו מכלום. הוא ידבר איתו כל מה שצריך. ויש מחכים בחוץ, שיחכו. לא מוצא חן ביניהם, שלא יבואו. כבוד הרב, כן. שר החוץ מחכה בחוץ. נו, בחוץ, שר החוץ. זה לא התרגש. לא חשוב מי זה. הכי קטן שבקטנים, עכשיו, רק הוא קיים עבורו. רק הוא.
אז לפעמים חיכו. כמובן, אחרי שהם יהיו בפנים אחרים, חיכו. אמר, זה ביטול תורה. אמר לו ראש הישיבה, ואתה לומד. אגב, ראש הישיבה, זה הרב, שכחתי שמו, כהן ראש ישיבת מבשרת ציון. מה? הרב אורי כהן. והתלמיד, זה הרב, אין בעיה לזכור שמות, הרב הראשי לישראל הקודם, זה הרב הראשי לצה"ל הקודם, זה הרב אבירונסקי, הוא התלמיד. אמר הרב לתלמיד, אתה לומד איתי מלאת ישרים? ודאי. זה לא ביטול תורה? ודאי. אז לך למסילת ישרים החי. רבינו רב ציונה, הוא היה ספר מסילת ישרים חי. אם אתם לא מאמינים לי, תשאלו את הרב גרינוולד, שגר אצלו בבית שנתיים. מידת הזהירות, הוא לא עשה אף עבירה. מידת הזריזות, עשה כל המצוות. גם מצוות שלא חייבים, הכל. מידת הנקיות, מידות טובות, נקיות. מידת הפרישות, לפרוש מכל תענוגי העולם הזה, שהם לא נצרכים. היה אוכל בבית, כל ארוחה אותו דבר. לחם, ביצה, זיתים. אמר המזכיר, המכונה רב שמעון, איך לא נמאס? איך לא נמאס? כשהיה בחוץ לארץ, הרבה פעמים בשלחו את אביו, כשרות, לא כשרות, רק לחם ודבש. כי דבש זה כשר, ורואים אם יש משהו. הגיע לכנס אגודת ישראל, אכלו לחם עם דבש. אמר לו, לא זוכר מי, כבודו לא יכול. זה מבזה אחרים. טוב, אוכל רגיל. מידת הטהרה, הכל הוא עשה לשם שמיים, בלי פירור חשבון בשבילו. מידת החסידות, כל מה שעניין אותו, זה ריבונו של עולם. גם מידת הפרישות, כל החומרות הוא עשה, שנפסקו בגמרא, לא נפסקו, כל החומרות שבעולם. לא העביר ידו מתחת לחגורתו. אף פעם לא שם ידיים בכיס, כי זה נמוך. ישן, מכוסה לגמרי, עם כל הבגדים, צניעות. חסידות, יראת חטא, יראת חטא נוראה. ענווה, קודם ענווה עצומה, יראת חטא, קדושה. קדושה זה אדם, כל מה שהוא עושה זה קדוש, רוח הקודש, רוח הקודש של עריכה. עכשיו, אמרנו, הוא השליח האלוקי המיוחד, שלא עזב את עמו, לנשמת התחייה הלאומית. נשמת המדינה, התחייה הלאומית והמדינה. אותו דבר, התחייה הלאומית זה בשביל מדינה. יישוב הארץ, מצווה גדולה, זה עוד לא התחייה הלאומית. לעלות לארץ זה מצווה גדולה, עוד לא התחייה הלאומית. התחייה הלאומית זה לחיות כמו עם. ומה זה עם? מהר"ל. נצח ישראל, בהקדמה, עם טבעי, עם לא טבעי. עם לא טבעי, לא בארצו, לא עצמאי, לא יחד.
أمثلي أسمعي بارسو ياخد زي أم زي أمي لغينو يدير إتا شيتا شيلانو تخيات أوما بارسا البيثوغاتا تخيات أوما بداي بارسا إيرس أم أم ما زي أم أربع خبري ياخد זה לא ארבע חבר'ה, עם. הרב קוק כותב בסידור לטריה, ברכת חכם הרזים, הרואה 60 ריבו. הוא מסביר, 60 ריבו זה עם. וכשאנחנו נהיה 60 ריבו, זה יהיה. מלחמת השחרור היינו 60 ריבו. מלחמת ששת הימים, 60 ריבו חיילים. 60, זה לא המצאה של הרב קוק. אבן שלמה, הגר"א. לא אבן שלמה, כל התור, הגר"א. איך עושים גאולה? איך, איך, איך? 60 ריבו. אמרו לו, זה לא מציאותי. העליות הכי גדולות לארץ, מאז הגלות, 300 בעלי התוספות. רבי יחיאל מנוניל, מפריז, רבי יונתן הכהן מלוניל. הוא אמר, סוד תתקצת, 999. 600, אנחנו, הקדוש ברוך הוא ישלים 60 ריבו. תלמידי הגר"א, עלייה הכי גדולה, 800. אם כן, עם זה הרבה. כמה זה הרבה? 60 ריבו. העם, בארץ, אמרנו בארץ, על פי תורת התורה. העם בארץ ובתורה. העם, עם שאין לו ארץ, הוא לא עם. הוא שום דבר, הוא מסכן, הוא זרוק. עם שיש לו ארץ ושולט על הארץ, זה הבסיס, זה הקיום. הוא צריך גוף, גוף, גילוי. הוא צריך נשמה, תורה. מעשה בתלמידים בישיבת מרכז הרב, שהתווכחו, כנהוג, מה יותר חשוב, העם, התורה או הארץ? התלמיד, הרב חנן פורת ז"ל, הלכו לרב סיודה, אמר, ענן בשלמותה כעסקינן. זה דבר אחד, התורה עם והארץ. מה, אתה רוצה עם בלי תורה? זה עם. או אתה רוצה עם בלי ארץ? זה מה זה. או ארץ בלי עם. או תורה בלי עם. או תורה בלי ארץ. אבל התורה היא תורה בארץ. זה דבר אחד. אם כן, העם. כל העם. אהבת העם. אהבת ישראל. אהבה ללא גבולות. מאמר מפורסם. את אחי אנוכי מבקש. כולנו אחים. כולנו ידידים. כולנו חברים. מסכימים, לא מסכימים. שטיפת מוח. בלתי פוסקת. יום אחד נתן שיעור לרבנים, היה כיום יום רביעי שיעור לרבנים. ורב אחד, ששמו לא אגיד, דיבר על אהבת ישראל. אמר הרב, הרב כל הזמן מדבר על אהבת ישראל. סוגריים, נמאס. סוגריים, אנחנו לא מטומטמים. הוא לא אמר את זה, זה סוגריים. קם הרב סיודה, כמו אריה, וצעק, אני מדבר על זה, ואני אדבר על זה כל הזמן. יהי רצון שיישאר לכם בראש קצת מזה, משעת הצורך. הוא ידע מראש שיצא את הראש, שעת הצורך, לדבר על זה. הרבה פעמים הרב סיודה דיבר,
לא הבנו על מה הוא מדבר. למה הוא מדבר על זה? כבר 10 שנים, 20 שנה, 30 שנה, נפל הסימון. משל למה הדבר דומה? לנון מם, שלא יורה על המטוס, אלא קדימה. כי אם הוא יורה על המטוס, עד שיגיע המטוס לא יהיה, אלא יורה קדימה. אהבת ישראל ללא תנאי, ללא גבול, ללא הגבלה, ללא הגדרה. עם ישראל. דבר שני, הארץ. היה ארגון ארץ ישראל השלמה. החתימו, ואני לא חותם. זה לא ארץ ישראל השלמה. חסר לנו הרבה. ארץ ישראל, 500 פרסה על 500 פרסה. פרסה 4 קילומטר. 2,000 קילומטר על 2,000 קילומטר. חסר, נכון? חסר. זה לא ארץ ישראל השלמה. אבל גם זה משמח מאוד. אחרי מלחמת ששת הימים, מה קרה? כלום. הקימו יישוב? כלום. שום דבר. שום דבר. יום אחד ראיתי מאמר של הרב סיודה, צריך להתיישב אחרי יהודה ושום. מה זה? זה רעיון מוזר. אף אחד לא אמר את זה אף פעם. אז מה זה יהודה ושומרון? זה לא שלנו. זה קלף מיקוח. זה מאמר מוזר. ואחר כך, הוא אמר, תלכו להקים. הקימו, הורידו, הקימו, הורידו, הקימו, זה. היום, 500,000 יהודה ושומרון. 500,000. 500,000 כבר לא יורידו. תעשו חשבון. 500,000 נגיד שזה 100,000 משפחות. כמה זה לפיצוי על בית? נגיד 2,000,000. כמה זה יוצא 2,000,000 כפול 100,000? לא יודעים לספור פה. 200 מיליארד. תביא, 200 מיליארד. לא טעיתי בחשבון. 2,000,000 כפול 100,000, 200 מיליארד. הצליח. עכשיו יושבים בכל מקום. אפילו פה. שמתם לב? פה. פה זה לא יהודה ושומרון, אבל יש עדיין אורחים זמניים בחוץ. למה אורחים זמניים? כשבט המלך אחשוורוש. ישיבת הגויים אינה ישיבה. כשבט. כאילו הוא יושב. כל אלה שם בחוץ. כאילו הם יושבים. לא לדאוג. בסוף הם ילכו. אם כן, תחיית האומה בהרצאה על פי תורתה. ניסוחים של הרב ציודה מדויקים להפליא. רוח הקודש. כמובן, זה לא סותר. אחר כך שאלות. תיקון הפרט. בוודאי. צריך תיקון הכלל. תיקון הפרט. הכלל מורכב מפרטים. והפרט הוא חלק מן הכלל. פשיטה. הגדיר ישיבת מרכז הרב 3 מילים. הפרט מתוך הכלל. בגלות, המפוזר ומפורד, הכלל לא קיים. הפרט, שוריד הפרט במסירות נפש. עכשיו זה הפרט מתוך הכלל, חלק מן הכלל. הדוגמה הכי מפורסמת, הפרט מתוך הכלל, זה צה"ל. החייל לא חי בשביל עצמו. הוא לא רוכב
بودايد باريزونا هو خلق من الثبا من الكلال خميت يوم كيفوري تيري ريونو بن ادم بايتون كان تيري ما كتب باتي للميلوين הקצין הזה, אוף, איזה בסה וזה מילואים. טוב, נו, אני יושב, לובש מדים, אני מתחיל להרגיש כללי. כל יום אני יותר כללי, אני נהפך לכללי, תראה. אמרתי, אבא, תראה, זה... אין פה חידוש, כתוב בספר אורות. אידיוט, הוא לא למד ספר אורות. הוא ספר אורות, האדם הזה. הפרט מתוך הכלל. דבר תורה ראשון, אני משלב סיפורים, כן? לא כמו הרב ביגון, אבל קצת. ששמעתי מהרב ציונה, כשהייתי בגיל 15, אז היה לי זיכרון, ירידת הזה. ארץ חיטה ושעורה, גפן, תאנה ורימון. למה גפן, תאנה? ומה אם זה שמן ודבש? לא, לא. וישב איש תחת גפנו ותחת תאנתו כל ימי שלמה. למה רק גפנו ותאנתו? וגם, ישמח ליבי, ליבי, בקרבי, תהני וענבי, תהנה ויין. הוא אמר, תהנה זה פרט. מסכת ביכורים, אדם יורד לתוך הגן שלו, רואה תהנה שביקרה. כל התהנים ירוקות, התהנה הזאת היא ביקרה. כל תהנה. על פי דרכה, על פי נתיבתה, בלי תיאום עם תאנים אחרות. פרט. יין כלל. בוצרים את כל הכרם, במיוחד אם זה כרם יין, קומביין. ושותים יין יחד. אדם שותה יין לבד, זה לא שווה. יחד. יין זה כלל, תאנה זה פרט. אחר כך למדתי הלאה. זה הוא לא אמר כדי לסבך. זה חבר'ה צעירים מבני עקיבא שלא מבינים עברית. רימון. מה זה רימון? פרי מוזר. אין פרי כזה בעולם. יש פרי עם גרעין. לפעמים גרעינים קטנים, ענבים, גרעין מרכזי, אפרסק. פה, הגרעינים הם הפרי. בדיחה, יצאו רימונים, אמרו, תראו חבר'ה, אחרי שזורקים כל הגרעינים, רק נשאר משהו לבן, מר. הגרעינים הם הפרי. הכלל הוא הפרטים, והפרטים הם הכלל. הרימון, כלל ופרט. פרט וכלל. כלל ופרט וכלל. פרט וכלל ופרט. כלל שצריך לפרט. פרט שצריך לכלל. כל היוצאים מן הכלל, לא ללמד על עצמו יצא, ללמד על הכלל, כולו יצא. אבל יש חידוש. כל שנה אני ממציא חידוש. הגרעינים והרימון, כל אחד הוא שונה. כל אחד זורה אחרת. ואיך הם משתלבים יחד? לא יאמן. אין גרעין. דוחף גרעין אחר, שנעשה קבץ' ופה חור. הם משולבים בצורה הרמונית שאפשר לתאר. זה כלל ופרט. אז לומדים פרט. ודאי. הכלל נבנה מפרטים. והפרט יונק מהכלל. כי חזרנו להיות עד כאן. דברים. יש שאלות? אין שאלות.
הבינו את הכל. ברוך השם. אשרינו שזכינו לרב ציודה. לרב קוק, לרב ציודה. שליחים אלוקיים. עוד הרבה שליחים היו ויהיו. שליח אלוקי. בלעדו לא היינו מבינים כלום. לא היינו תופסים. כל הדברים האלה שאמרתי עכשיו, הם לא נמצאים אצל גדולי עולם אחרים. קצת. קצת אצל הגר"א, קצת אצל תלמידיו, קצת אצל הרב אלקלעי. כן. אבל שיטה שלמה, מסילת ישרים שלם, זה לא מצא. אשרינו שזכינו, ושזכינו ללמוד את דבריו חזק ואמץ.